צהריים טובים, היום יום ראשון, האחד במרץ 2009, ואנחנו בביתו של חיים אחיסר, ברחוב קרסקי 3. חמש. ברמת יצחק, רמת גן. בטרם נתחיל את הצילום, יש לך בטח תוספות או הערות או תוספות ועדכונים לגבי מה שהיה בחלק הראשון. כן, לא הרבה. אני רוצה קודם כל שימות, התקצאתי אז. השותף שלי לזריקת הרימונים בשרונה היה יצחק מסרי. הוא היה אחד משלושה אחים שהיו חברי לכם, נדמה לי שגם ההורים. השני, אני הייתי שותף שלו בעצם, בניסיון ההתנגשות במפקד המצב הצבאי, היה יצחק גזית. יצחק גזית, כן. שמעת עליו? בטח. הוא גם היה זה שהכין את הסטנים שלכם. יוסקה, כן. נכון? הוא הכין כן, את הסטנים. הוא היה... הוא היה גר בסביון. ואחר כך הזכרתי את עוזי אלינג'י, זה היה דוב ברמן. אז הנה השלושה של השלמות לגביך. ועוד משהו שאני רוצה שאני חייב לספר את זה. כשאנחנו גומרים פה את למעשה את העניין הזה של המחתרת. כשהייתי בתל אביב, לא הייתה בעיה, גם עבדתי וגם הייתי בבית ההורים, וכל היום בסדר. גם אם לא הייתי עובד, היה לי מה להתקיים. אבל חיפה וירושלים, אז הייתי פנסיונר, נדמה לי שזה היה הביטוי באמת שקראנו לו, שהייתי צריך להתקיים בפנסיה של המחתרת, של הלח"י. אז הייתי צריך דירה, היינו צריכים לשכור אוטו לפעולות. פה הייתה יד נדיבה, כמה שאפשר. אז היינו גם לפעמים צריכים דירה במקומות יוקרתיים, אז משלמים יותר לדירה הזו. ומה שנשאר אחרי האוטו ואחרי הדירה, זה היו פרוטות, ואת זה אנחנו קיבלנו בשביל הקיום. אז היה לנו, למשל, מצב בחיפה שהייתי, אי אפשר היה לאכול שלוש ארוחות. הייתה לנו רירה או לאכול ארוחת צהריים במסעדת פועלים, בארוחה מצביעה, או בוקר וערב בתנובה. ופעם אכלנו כך, פעם אכלנו כך, שלוש ארוחות לא בא בחשבון. ואני זוכר יום אחד בחיפה, אני יושב, החלטתי על בוקר וערב, אז ארוחת בוקר, שזה לבן וחביתה נדמה לי, או ביצה, כמה פרוסות לחם ואיזה ירק, אני כבר לא זוכר. ועל השולחן יש עיתון דבר ועיתון משמר. דבר היה תפוס, לקחתי את עיתון משמר, ואני קורא את החדשות, ואחר כך הופך את העיתון לחלק האחורי, ואז על כל הדף מרוח ככה, בכותרת גדולה, על אנשי הכנופיות, אני לא זוכר בדיוק את הדמונה, אבל אנשי הכנופיות האלה, שיושבים כל הזמן על שת הים, מבלים ורוקדים, וכשהם גומרים את הכסף שהם שדדו בפעם הראשונה, הם הולכים ושודדים עוד פעם כסף, ופיתויים ככה בפנים. ואני פה יושב עם הפרוסה הזו ויודע שצהריים כבר לא אוכל, אז... הבנתי. בסדר. אז אנחנו חוזרים לנקודה מבחינת הכרונולוגיה. רצף, כן. אתה התרה מזלך ולא הצלחת לברוח במנהרה מבית הסוהר המרכזי בירושלים, כי אתה היית מספר 16. כן. ואתה מספר 13 הם עצרו. נכון. ואז אחרי שמשמיעים את השריקה והייתה הזקה בבית הסוהר ועצרו את המשך הבריחה, מה קורה אצלכם בתא? אז קודם כל המספר 13 חוזר חזרה, יוצא חזרה במחור. אנחנו שמים מהר את המכסה, ולא, ומיד שוטפים את כל הרצפה, ואנחנו רוצים... פתאום נהייתם חרוצים. לא, כל יום היינו, כל יום שוטפנו.
אני לא אספר פה את הסיפור של איך חפרנו את המנהרה, זה הופיע כבר יותר מדי פעמים. אתה היית שותף לעבודת החפירה? לעבודת החפירה לא מפני ש... בכלל הייתה אגדה שאני לא אברח מפני שאני אשמן מדי. הייתי... אבל דרך המנהרה ייתכן שלא הייתי עובר, אם זה היה ממשיך ללכת, אבל דרך הביוב זה לא היה בעיה. כן, אז אתה היית בתא שחפרו ממנו? כן. כמה מיטות, כמה חבר'ה יש, היו? זה היה תא גדול, אני לא זוכר את המספר, אבל היו עשור. 23. כן. 23, מתחת כן, למדרגות, ככה היו מדרגות. בדיוק, זה היה גבל בחדר של השוטרים. כן. והיה העניין הזה של... רעש. רעש, והם באו וניסו למצוא. כן. הפעם כבר אי אפשר לה. כמה אסירי לחי היו בתא הזה? אני לא... למעלה מ-20, אני חושב. למעלה מ-20? הרוב, הרוב. וכמה מתוכם, כמה ישנו על מיטות? ישנו כולנו בשתי מיטות. כולכם כבר ישנתם על מיטות. מיטות ברזל כפולות, כולנו ישנו במיטות הברזל הכפולות. אתם חפרתם מתחת למיטה האחרונה. מתחת למיטה הפינתית, שם, על המיטה הזו, ישן... פצוע, אמרת לי. קטוע רגל, קטוע עין, מזרחי. עכשיו, אתם... סידרתם כך שהסמיכות תהיינה כלפי מטה, תחסנה על החלל שמתחת, שלא, זה נכון? ככה זה מתואר בכל אופן בספרים. כנראה, אני כבר לא זוכר בדיוק את כל הפרטים, אבל תמיד כיסינו את החזרה, את המכסה. כן. ש... להסוות אותו. להסוות אותו, אז... והוא לרוב הוא שחב על המיטה. בסדר. עכשיו, אתם הכנתם לעצמכם לאלו, הכינו לכם תעודות של עובדי כן, מחלקת עבודות ציבוריות. כן, כן, כן. נכנס פנימה ארליך, שהביא מצלמה, כולנו צולמנו שם, צלמנו, עובדי ניקיון, וכל אחד הייתה תעודה מוכנה. כמובן שהשמדנו את זה לפני ש... כן. בכלל, השמדתי אחר כך גם דברים פרטיים, שקיבלתי מכתבים מאשתי לעתיד. אנחנו חברים מגיל, אני הייתי בן 16, היא בת 14 כשהכרנו. ועליות ומורדות, בכל אופן כשנאסרתי, התחילה לכתוב, ואת כל זה השמדתי, אני הייתי... בסדר, זה הייתה איש מחתרת. אז אתה, מה קורה עכשיו, הבריטים נכנסים, מה היה בתא, בזמן, אחרי שהם יתרו את הבריחה, אתם אמרת, התחלתם לעשות מהר? התחלנו לנקות כאילו כל יום, אמנם קצת מאוחר, בדרך כלל יותר מוקדם, אז זה הצידה, תדלקו, ניקשו ישר לפינה שם. קודם כל הם כבר ידעו, הם שמעו בשעתו, אבל היה שם אחד שהיה מומחה לבריחות, מפני שהוא ברח. בעצמו, במלחמת העולם, היה באיזה סטלן. הוא היה שבועי, והם חפרו חצי בקיר וחצי ברצפה. אז הוא ניגש לפטנט הזה ממש, והתחיל לנבור בקיר, ואחר כך ברצפה, והגיע ממש עד הבלטה שלפני הפתח. ומה תשמעו אוהב את שוספת אותו וצוחק, נו, תמשיך, למה אתה לא... היינו שם כמה, כשהם באו, ישבנו כמה בחדר, לאט לאט, כל אחד הסתלק מפני שהחבירו את זה, ומתי שלב בשלוות נפש, יושב ככה ומשוחח. הצליח לבלבל אותו. בכל אופן, הוא ניגש, אחרי הבריחה, הוא ניגש וישר מצא... כן, ניגשו, וסילקו אותנו הצידה, ניגשו, ישר... זה עוד היה צריך גם המצביב הזה. אמריק הזה. כן, קצת בלב, קצת מורם, הוציאו את זה, ראינו, גמרנו. הסיפור הזה נגמר. אוקיי, אז מה, הם יצקו פנימה בטון? מה הם עשו? או שהעבירו אתכם לתא אחר? אני לא... לא, אנחנו המשכנו, אני חושב. או שהביאו אותנו לתאים אחרים. כן, הביאו אותנו לתאים אחרים. זמן קצר אחרי זה גם... לאן עברתם? לא, בינתיים... כן, עברנו לתאים אחרים קטנים. ואז יום או יומיים, כמה ימים אחרי זה היה הפיצוץ בבן יהודה, שהוריד את כל בית הסוהר גם כן. זה היה נורא. ושוב, עברו כמה ימים, והביאו אותנו לאטליט. אטליט.
השיירה הייתה מאובטחת? השיירה הייתה מאובטחת, בדרך. עברנו, אבל הצצנו, ראינו שאנחנו, המכוניות היו נוחצות בזן כמובן, אבל הצצנו וראינו שאנחנו במוסבה העברית התחלנו לשיר צנה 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 הבנות אורנה, רעש, היבנות לא יצאו, לא חצו. את מי שהעבירו מבית הסוהר זה רק את האסירים היהודים, כמובן. מדי. הערבים נשארו שם. אז אתם נוסעים, מגיעים לעתלית, היו ניסיונות בריחה בדרך? כפי שאני קורא, נדמה לי שבשיירה שלנו לא. לא. אבל היו שיירות שכן ברחו משם. גם את העצורים הרי העבירו. בכל אופן, מיד כשבאנו לעתלית התחלנו... זה היה ממש מגוחך, הניסיונות שעשו, פשוט נמאס. היו כאלה שברחו בתוך מזוודות, היו כאלה שברחו בתוך ארגזים. בסופו של דבר, גם אני ברחתי. אבל לפני זה, לפני הבריחה שלי, אז אנחנו ניסינו לסחול, אני יודע, 20, 30, 50, כל מי שיכול היה, התחלנו לסחול, לסחול. הראשון שהגיע שם די קרוב לפרח התגלה, ואז את כל הזנב הזה החזירו אחורה. זה היה ניסיון לזה. אבל בכל זאת אתם מחליטים, אתם ברוכים. ודאי. אז מה היה הרעיון שלך? לפני זה אני רוצה רק להעיר שהיו גם כמה אסירים שהובאו מאפריקה, שקיבלו מן, זאת אומרת, הביאו אותם מאפריקה, אבל עדיין יעשבו פה. אז עם הניסיון שלהם, יעשבו שם שנים וחפרו וזה, התחילו לעשות פה תוכניות על מנהרות. רבותיי, זה אין כבר זמן, זה כבר לא, זה כבר לא בשביל זה. טוב, אנחנו היינו חיילים בצבא הבריטי לפני כן. היינו כולנו, זה היה חוק, דרך אגב, אנחנו עכשיו במרץ. מרץ. זה גם היה מרץ כבר, ועוד פעם, דרך אגב, בתשעה במרץ, 42, אני התגייסתי לצבא הבריטי. בתשעה במרץ, 48, ברחתי מבית הסוהר. לא, 42, 43, סליחה. 43. חמש שנים, זה... יש סמליות בדרך הזה. סמליות, כן. אז... היינו לבושים שינלים של הצבא הבריטי, השרים. ומדים, הבריחו לנו מדים. כמה ברחו יחד איתך? שניים. מי היה השני? השני היה פטר מרטוש. בטעות בספר מופיע שלושה, מפני שמופיע השם של פטר, בועז, שם נוסף של אותו אדם. של אותו אדם, כן. בועז. אני אקרוא לעצמו עכשיו, רמדור. דורם, בועז דורם. הוא שינה את השם שלו, מרטוש לדורם. הוא חי בארצות הברית כל השנים. והוא גם היה בצבא הבריטי, הוא היה בנייבי, נדמה לי. כן, הוא היה בנייבי. ומדים הבריחו לנו, אז לבשנו את זה מתחת לשינל באותו יום, שמדו לברוח. כובעים, שוב, תפרו מאחד השינלים, פרמו אותו, ותפרו מן צורה של כובע, תפרו לנו. כעת, העצורים היו יותר מאשר אסירים, כמובן. אז המחנה של העצורים היה גדול יותר. נאמר שני בלוקים. הסירים היו בלוק אחד, הכביש עבר באמצע, ומסביב לכל ה... זה היו מחנות צבאיים בריטיים. זאת אומרת, מצד אחד היה הים, כבר היה חוף הים, אז בין הים לבינינו היה מחנה של צבא, למעלה היה מחנה של צבא בצפון, במזרח שוב היה מחנה צבא, ובדרום גם כן, עם הכניסה, היציאה.
מוקף, זה הכי קשה לברוח מתוך מצור כזה. אז בכל אופן, בתוך המחנה נתנו לנו טייל, רק בערב היה צריך להיכנס לברקים, למגורים. אז היו ספירות כמובן, תמם. בכל אופן, בערב אנחנו נמנסנו במחנה העצורים. בחלק הזה, שכבר לא גבל עם המחנה העצורים. זאת אומרת, זה בלט החוצה, כיוון המחנה. ואיך שיח, ואנחנו הצטיידנו במלקחיים כאלה. אני חתכתי את הגדר הראשונה שמצל אל הכביש. עברנו את הכביש, חתכתי את הגדר השנייה למחנה הבריטי. אחר כך נדע לנו שקצין בריטי, קצין ראה את זה. והחבר'ה ראו שהוא רואה, תפסו אותו והחזיקו אותו עד שאנחנו נצטלם. אתה אומר ככה, הבריחו לנו מדים, הבריחו לך את הקוצץ תיל, איך הבריחו? מה, איך היה הקשר? זה כאילו נראה מובן מאליו, אבל זה, כן, כל דבר זה תראה, פרויקט. גם היום, גם היום איך אתה קיבלת את המדים, למשל? את המדים הבריחו, את הכובע תפרתם לבד. כן. אבל את המדים איך הבריחו? לא, לא, אני לא יודע. אתה לא היית מעורב בזה? פשוט קיבלת מדים וזהו? כן, אני לא יודע. היו כאלה שציפלו בעניינים האלה. מי נתן לך את המדים? מי הביא לך את המדים? מי זה היה האורגניזטור של אתה לא זוכר. לא זוכר. בסדר, אוקיי. ממש לא זה אותו דבר גם עם הקוצץ תיל. כן. אוקיי. אז אתם יוצאים, חתכתם את שתי הגדרות, הגעתם למחנה הבריטי. הגענו, זאת אומרת, איך זה היה באמת עם הגדר השנייה, תוך כדי שאני חותר את הגדר השנייה, פתאום, כבר היה הערב, פתאום נדלק אור. הוא חזק, חזק, אחר כך. זה בסך הכל נורא, אבל באותו רגע נשארנו לשכב, ואז אני רואה כמה חיילים יוצאים שם, התווכחו ביניהם, אחד נכנס לברק, סוידיק שם את האור, יוצא החוצה עם תמונה, מראה, ואני יודע, התווכחו שם, כן יפה, לא יפה, החליטו כנראה ש... ואז קיבלו את האור, והלכו. אז כמובן אנחנו כבר קמנו, וקצת התנקנו והתחלנו ללכת. הגענו בצפון, עמד שם שוטר ערבי, נותר, שוטר, אני לא זוכר. החלפנו בינינו איזו כללה פריטית, חיילית טיפוצית, והוא נתן לנו לעבור, וככה עברנו מסביב את כל המחנה גם. במחנה העצורים ראינו שני ילדים, בחורים צעירים שרק גויסו יושבים ומסתכלים עלינו, ואנחנו ידענו שהם סופרים אותנו. התפקיד שלהם היה לראות כמה חיילים הולכים. הם לא ידעו שהם חושבים שאנחנו חיילים, כמובן. עברנו, הייתה לנו ברירה או לגשת פשוט לגשת לשער ולעבור, להגיד שם גוד איבנינג או מה. לא רצינו להסתכל, החלטנו, אנחנו נמשיך בבריחה, בלי טובות שלהם. אז פנינו שם עוד פעם לכיוון הים, הייתה תעלה, כאילו לעשות את הצרכים. נכנסנו לתוך התעלה, דרכה זחלנו, היא הלכה והעמיקה. אז לא היה צורך אפילו לחתוך, יצאנו, זחלנו והגענו לכביש. שגם על הכביש היה שם מעבר. אבל המעבר היה מלא קשקושים וחוטי תיל, את זה כבר היה צריך שוב לחתוך ככה בזהירות. גם את זה עשינו בהצלחה, עברנו. המשכנו קצת לצחול, אחר כך קצת רצנו, ובאפיסת כוחות... לאן הגעתם? הגענו לעתלית. למושבה עתלית. למושבה עתלית,
הדלת הראשונה, היינו שם, דפקנו בדלת, פתחת לנו שם בעלת הבית, ואנחנו, כן, מה, אנחנו רואים, זה כניסה למטבח, משהו כזה, אני רואה במטבח יושב העיקר, יושב עם הרגליים בתוך קערה מלאה מים מעבלים, יבלות, ואומר, כן, מה, אז אנחנו ברחנו עכשיו מהתלית, זה קרה, עכשיו, כשאני פה עם הרגליים. עכשיו, אבל הוא יצא בכל אופן ולקח אותנו למפקד ההגנה של במקום. והוא הוביל אותנו לנווה ים, נכון? נווה ים. הוביל אותנו לנווה ים, בנווה ים היה יחידה של הפל ים. הוסיף אותנו מיד בצירה. ולקיסריה. וזה היה רשתנו רק תוך כדי שייט, אנחנו רואים את, את הפרוז'קטורים של האטליט, של המחנה, אתם מבינים? ככה הרגשנו את עצמנו כמו הארזן ממונטקריסטו. אחרי שהוא ברח. מתי גילו את הבריחה שלכם? למעשה גילו, הקצין הזה גילה מיד, אחרי ששחררו אותו, אז הוא כבר דיווח. אז הוא כבר דיווח. מה החבר'ה שלך אמרו שעשו? ניסו לחפש אתכם? אני לא... אני חושב שהמוטיבציה שלהם כבר הייתה נמוכה מאוד אז. כן, זה כבר... בכל אופן, היו אז גם שחרורים, במקביל היו גם שחרורים לגליים. שוב, אנחנו ברחנו, ואלה שהשתחררו, נשארו באטלית, ואז הכביש, כביש שהיה תחת אש של, של הערבים, כנופיות הערביות, מעין רזל, מג'אבה. בדיוק. וגם נהרג שם מישהו. אז אנחנו פעמים בקריסריה, ואלה הרלגלים היו מוכרחים לא לשבת שם. בסוף אנקדוטה הקטנה, מקריסריה העבירו אותנו לחדרה, ושם עלינו לאוטובוס לתל אביב. אתה עדיין היית במדים בריטים? עדיין במדים, לא היה לנו משהו אחר. מדהים, זה לא בריטים, זה... כולם לבשו את המדים האלה, גם הפלמ"ח, גם הצבא המתהווה שלנו, אלה היו המדים. והגענו למבואות תל אביב, לקריה, אז היה שרונה. שרונה אותו עוצר, עולות שתי ממצד כזה, חיילות ישראליות מסתכלות. ישבנו שם בסער האחורי, רואות שני חיילים, באות אלינו, פס. מה אתה אומר לה? אמרתי, אמרנו, עכשיו ברחנו, עכשיו נטליל. בסדר, אנחנו נעבור. אז נסעתם? נסעתם לקריה? כשנסעת להורים? כמובן להורים, איזה קריה לא הייתה אז... לא, שרונה, בשרונה כבר היה מחנה. כן, אבל מה, לא היה לנו קשר עם ה... ברחנו משם, אנחנו הלכנו לעניינים שלנו. כמובן, קודם כל להורים. ובכל אופן, לא רצו שאני אשאר. בכל זאת היה עדיין חשש, שמה בכל זאת יבואו... הבריטים כבר לא היו בתל אביב, לא נכנסו. מצאו לי מגורים בקרם התימנים, גרתי איזה זמן, כמה... וזמן לא רב אחרי זה, אני מיד איבדתי את הרצון לעלות לירושלים. בירושלים לחמו. וגם המחתרת המשיכה לחיות כמחתרת. גם, כן, גם פה אמנם היו עדיין פשיטות, אני יודע, על ה... אבו כביר, למקומות האלה. אז אתה מבקש לעלות לירושלים. ובאמת אני עולה לירושלים בסערה, שבאותו יום שהערבים התקיפו את הר הצופים. באותו יום שהערבים התקיפו את הר הצופים.
הייתה סערה, הייתה סערה, ולכן הסערה לא עברה שלום, לא היה שום דבר, שום בעיה. אחר כך, זה היה לפני פסח כמובן, 48, וזהו, התחלתי לפעול בירושלים. בוא תספר איזה, אילו פעולות השתתפת בירושלים. הרבה כבר לא היה... קיבלתי בהתחלה חדר בשכונה זו הייתה, שאחר כך נעזבה. שכונה יהודית? כן. על יד... בגבול... גבול מוסררה, על יד מוסררה? על יד מוסררה, משהו כזה. בתי זיבנברגן? אני לא זוכר. בסדר. בכל אופן, היה צריך לעזוב את המקום, אז... קיבלתי רכב וניגשתי, לקחתי את כל מה שהיה לי שם, הרבה לא היה. בתוך כדי שאני נוסע, פתאום פגז פוצץ לפניי. כל הזכוכית הקדמית התרסקה, אבל זה... לא נפגעת. לא נפגעתי. שימשתי כ... כלומר, אחראי על התחבורה, זמן מה. בבסיס של לחי בירושלים. כן. איפה היה הבסיס שלכם? הבסיס הראשון היה בכניסה לירושלים, ליפתה? לא. ברוממה? לא, לא, אני חושב שזה ליפתה, ליפתה העילית. ליפתה. הכניסה, כן. ליפתה תחתית, היה שם בית שייח גדול. אני מנסה היום למצוא את המקום, אני לא מוצא. בית שייח ענק עם כל הזה, ושם זה היה הבסיס. אני אומר ששם המחנה היה אלדד, אם אני לא טועה. על שם מי שנראה קצת לפני כן באיזו פעולה. בינתיים מתקרב ה-14 במאי, 15 במאי, ואנחנו כמובן יוצאים, ברגע שהפריטים עוזבים, יוצאים לפעולות, זאת אומרת לכיבוש השטחים שהפריטים עזבו. אתה מדבר על כחלק ממבצע קלשון, מה שקראו לו? מה שההגנה תפסה את בווינגרד, את אזור הבווינגרד? ההגנה תפסה את האזור של... בסדר, אתה יודע אם הייתם מתואמים יחד עם אנשי ההגנה? אתם הייתם מתואמים? היו ניסיונות של תאום, אני יודע, ופחות או יותר, אבל... אתם הלכתם לכיוון נוטרדם. אנחנו, לפני נוטרדם, היה בנק הפאק, בית התנ"ך, ובנגן, אני חושב שזה גם כן, בעצם... כל הגזרה של אזור רחוב יפו, באזור הזה, כל מה שאמרת... כן, היה שם גינה... גן הזה של... גן הגרון, אני חושב קוראים לזה. של הבנק, בנק הבנק, ומה עוד יש שם? היה שם בית חולים ממשלתי על הגבול של משרד המגרש הרוסים, בצד ההוא. בכל אופן... בקיצור, אנחנו מדברים על השטח שבין מגרש הרוסים ובין רחוב יפו. כן, ואנחנו התיישבנו באותו לילה, ליל סבת בעצם, התיישבנו בבית התנ"ך בעיקר. אני עליתי על הגג עם ברן, היה לי ניסיון בברן מהצבא הבריטי, וראיתי שם... זאת אומרת, החצינה של הרחוב, זה כבר היה חלוקה לפני זה, היה, הרחוב היה כולו בנוי בחצינה כזו, והם השאירו פתח חרך עירייה, אבל לא חרך, אלא פתח עירייה, ענק. אז כיוונתי לשם, ומשם כבר לא ירו באותו יום. רגע, את זה עשית מהגג של בית התנ"ך? כן. אוקיי. זהו, למוחרת, חלפנו שם כל מיני תפקידים. נתנו לי להיות אחראי על הרזרבה. הלכתי
סוף סוף, זה לא היה מאורגן כמו צבא, לא. אז בבוקר הלכתי דרך הגן הזה, זה היה שם, ותוך כדי שאני הולך, פתאום אני שומע איזה דפיקה, היה שם מרזב, ואני רואה חור כמעט בגובה הבטן שלי. ושני חבר'ה הולכים מולי, אז אחד צחק, הנה היה כדור שם כוון אליך. עשינו טעות, מה? אנחנו עוברים, ואז עוד עירייה, ואחד מהם נפגע. אז זאת אומרת, כבר היה צלף שהראה, שפגע. שיודע את העבודה. אחר כך, משם עלינו על הגג, קרוב לפינת החומה. אתה מדבר קרוב לפינת החומה. בדיוק. אחר כך קראנו לו גג המוות. מה היה על הגג הזה? זה היה מצד אחד, הוא היה גבוה ביחס לעיר העתיקה. דרך מהגג אפשר היה לראות שם סמטה. מצד שני היה בניין שהיה יותר גבוה ממנו. כאן, עצוב, היה אחד מאיתנו, היה לו ברן, הוא החזיק את הברן כמו נשק אישי. היינו בסמטה עברה כיתה של חיילים עיראקים. והוא ירה ופגע כמעט בכולם, וקפץ בצמחה, ובאותו מיד אחרי זה קפץ מכאב, מפני שהוא נפגע. זה היה קרב בעיר. זה עדיין אני... לא היה מול הלגיון הירדני, זה עוד לא היה הלגיון. לא, זה היה העיראקים. העיראקים. העיראקים שם. אחר כך... למה קראו לו גג המוות? כמה נפלו מאנשי לחי שם על הגג? נתנו לו שם גג המוות, בסך הכל אני חושב שרק אחד נפל שם. רק אחד? כן. אתה גם היית על הגג? כן, הייתי על הגג הזה. וירדתי ממנו, אחר כך חזרתי אליו. היה הבניין שהיה על ידו שהיה יותר גבוה. הבניין שהיה יותר גבוה היה בתוך החומה. זה היה הבניין של ה... אני חושב שאני מבלבל פה, אני לא זוכר. אני בטוח שזה אותו הגג. אני לא בטוח שזה... מילה שגג המוות היה... בכל אופן... ליד הבניין הזה היה בניין יותר גבוה בערכה בחצי קומה, משהו כזה. וראינו ששם מתאספת קבוצה של מפקדים ערבים כנראה, ומצביעים וזה. ראינו פה עם... זה היה מרחק די גדול. היינו, כל אחד היה לנו נשק אוטומטי שחששנו שהוא יגיע. אבל היה אחד עם רובה, אמרנו לו שירה לשם, ירה, לא פגע, איזה כזה עבר. אחר כך, מקרה שני, אני עליתי על, איך נקרא שם? איפה? מסביב על מעקה. המעקה. עלית על המעקה הנמוך שמאחורה היה מעקה גבוה יותר. ואני מסתכלתי לשם, אני רואה שוב מישהו שיש לו ככה חזות של מפקד, אני יודע, והוא מהרבה באיטלקית ו... ראית שם עוד אחד שנראה לך? כן, לי היה סטן, יריתי בו, ומיד כמובן קפצתי כדי שלא יראו בי. אני לא בטוח שפגעתי בו או לא, בכל אופן. זהו, אחר כך ירדנו מהגג הזה, ואז הלכנו לנוטרדם. בניין הנוטרדם זה בתוך ה... אני יודע איפה הוא, בניין נוטרדם. מצפון לכיכר, מצפון למה שכיכר צה"ל. בדיוק.
ושוב, שם היו, אני לא זוכר, נזיר, נזירה, ביקשה שלא נכנס, היות את זה מקום קדוש, בסדר. נכנסנו, עלינו על המגדל, היינו, הייתה אריאלה ויאנקלה ואני, ועוד שני חבר'ה, לוחמים, כמו, לא יודע, את הצעירים מהמקום שלא הכרת את השמות שלהם. יאנקלה זה יששכר הוברמן, אריאלה זה לאה פריזנט, שניהם נהגו אחר כך. אנחנו שלושתנו היינו מין, זאת אומרת, היחד ביני לבין יאנקלה, הוא היה צעיר ממני בשנה או שנתיים, משהו כזה, והוא הכיר אותי כבוגר יותר. מצד שני, אני אספתי בבית סוהר, בינתיים הוא התקדם. היה בינינו מין יחס אמביוולנטי כזה של, בכל אופן, הלכנו יחד, כל עוד עלינו למעלה. ואריאלה גם כן איתכם. אריאלה, כן, הייתה חברה של, של יאנקלה, חברה... עלינו עד למעלה, ושם היה איתנו ברן, זאת אומרת, ללוחם היה ברן, השני... השני הסטן, היה צעק רימונים שהם זרבו איתם. הגענו אל הגג, אצל הגג, ויאנקלה פתח את הדלת, הוא הולך להיכנס, רצינו להיכנס אחריו, אז הוא... תשארו כאן, כאן, נתן פקודה כזו. טון כזה שנשארנו, ואוריאלה אמרת לי, אני לא מכיר את יאנקלה. עובר עוד כמה דקות, יש יריות כמובן כל הזמן, עברות דקות ולא יודע. עלינו על הגג, אנחנו רואים אותו סופב מחרחר, אז אני חי. תפסתי אותו והתחלתי לגרור אותו עד המדרגות. התלכלכתי כולי בדם שלו. שם היה כבר יהושע, זאת אומרת, יהושע זטלר. לפי התיאור שלו, אני אז לא זוכר שהוא, אבל שהוא מספר שהוא... הורידו אותו, הוא עדיין היה גוסס, אבל הוא מת עוד לפני שהגיע לבית חולים. ואז אנחנו נשארים על הגג בינתיים, רגע, מי הרבו? מישהו שהיה על הגג? מה? מי הרבו? זהו, ש... לי יש חשש מאוד כבד שזה אחד משלנו, כן. שזה היה... יש ידידותית. כן. היות והוא עלה ללא כובע פלדה. אז למה היו כובעי פלדה, אני יודע, זה היה מזוהוי. זה מה שאני חושש. אז הוא היה הרוג, הרוג נוסף שלכם בסביבה הזו, היה כן, הרוג זה על לא, גג המוות? זה לא, אז זהו, מחליפים בין גג המוות, נתנו כינוי גג המוות, כן. הוא נרק על הגג הזה, יהושע, לא זוכר את שם המשפחה שלו. אז היו לכם שני הרוגים באותו יום? מנסי יותר אפילו. יותר. אבל לפחות שניים, כן. לפחות שניים. אז אני... אתם השתלטתם על המרחב של נוטרדם? השתלטנו, כביכול. אז היה, בכל אופן, הלוחם שהחזיק את הברן אמר לי שאין לו כדורים. נגמרו, אז שלחנו את הלוחם השני, זאת אומרת, זו לאה, אריאלה, הלכה כמובן יחד עם, כשלקחו את יאנקלה. היא הלכה איתם, אני נשארנו שלושה פה. שלחתי את הלוחם השני שיביא מחסניות לברן. או יותר נכון אותו, את זה שהחזיק את הברן, שלחתי שיביא את המחסניות, ואנחנו נשארנו שנינו. היה לנו שק רימונים. ואני מסתכל למטה, פתאום שמעתי
זעקות כאלה, זעקות קרב, אני מסתכל למטה, אני רואה עיראקים, כיכר למטה מלאה עיראקים. אני מנסה לכוון, היו עוד כמה כדורים שם, אני מנסה לכוון את, את הברן, אבל זה היה חרך יריעה כזה ש... זה לא היה מרגיע, אי אפשר היה לראות לשם. יראיתי איזה כדור אחד, הם ירו למעלה, גם הם לא יוכלו לפגוע. אבל היה לי שק רימונים, וראיתי, אנחנו שניים וזה נתנתק. התחלתי להשליך רימונים. זה היה רימונים פולנים שצאתי נצרה, זרקתי, עוד אחד, כלום. אבל ברגע שהרימונים פגעו בקרקע, הירחים כולם ברחו. השלחתי כמה רימונים ואף אחד מהם לא התפוצץ. בסוף אמרתי לכם שאני צריך להסתלח מכאן, אנחנו הגענו למטה ושם ממול היה, המגדל היה בפני עצמו והיה דלת, שם היו חבר'ה שלנו, סימנו לנו שאפשר לעבור, עברנו משם ונחלצנו מפה איזשהו. נחלצנו, אבל מנזר נוטרדם נשאר בשליטתנו. בינתיים, ואחר כך הם העיראקים השתלטו על זה. לא, לא. הם השתלטו, ובפלמ"ח אני חושב שכבשנו חדש. מחדש. בכל אופן הם היו בסוף. אתה בסוף האירוע הזה, לאן אתה הולך? לאן אתם הולכים? אז זהו, אחרי זה שוב ניגשנו שם לבניין השני של נוטרדם שגבל ברחומה. היום הוא איננו, כל הבניין הזה, זה צבק. פה, אני חושב שזה היה גג המוות. פה נהרג יהושע, ופה היה ברן שעמד באמצע הגג, מיותם. עליתי, היה אף אחד, היה שם מאיר גולם. ‫שהיה בקצה הגג, ‫לפעד המרגות עם סטן ואיראן, ‫נצא לראות. ‫בכל אופן, כשהגעתי לסביבה הזו, ‫אמרו לי שישנו שם ברן ‫ושאף אחד איננו, ‫אז גיבור, עליתי למעלה, ‫והגעתי שם ל... ‫המאיר אומר לי שכן, פה הברן, ‫הוא אומר, אני לא יודע להשתמש בו. ‫אז התחלתי לסחול אל הברן. ‫והגעתי די קרוב, ‫ואז פתאום איבדתי קצת את ההכרה, ‫כנראה לי כמה שניות. ‫הסתבר שהגג היה, ‫המעקה של הגג היה פתוחים, ‫פתוחים, מעקה מאוד נמוך, ‫של כמה סנטימטרים, ‫הצרה, 15 סנטימטרים, ‫פתוחים כאלה. ‫מאחורי החומה, הגג היותר גבוה, ‫במידה מסוימת, ‫הם, זאת אומרת, הם שלטו על הגג הזה, ‫ומישהו ירו אליי, ‫והכדור פגע באחד הפיתוחים כנראה, ‫כך שכשהגיע אליי זה היה רסיסים. ‫יש לי עד היום את הרסיסים פה ב... ‫רסיסים מהכדור או מהבטון או מהאבן? ‫לא, היה גם... ‫-היה גם מתכת. ‫-היה גם מתכת, כן. ‫סימנת הריקושט. ‫-כן. פשוט הכדור נקרע, איבד את ה... ‫אז אתה נפצעת לפני הברן או אחרי הברן? ‫הספקת להגיע לברן? ‫-לא, עדיין לא הגעתי לברן, ‫הוא היה די קרוב אמנם. ‫ואז... ‫אני יודע, הייתה לי תחושה, ‫אני יודע, התחלתי לספור לאחור. ‫בבוקר הכדור בגן שם, ‫שפגע את הברזל. ‫-במרזל. ‫ואחר כך המגדל, ואחר כך אמרתי, ‫אם אני הולך אל הברן, ‫או שאצליח לגעת בו או לא, ‫אבל פה תהק פורצי. ‫אז נסוגותי. ‫והייתה לי תחושה היומה של... ‫כאילו, ברחתי במערכה, ‫תקרה שלפתרתי די הרבה זמן. ‫אבל היום אני בטוח, עד היום אני בטוח בזה ש... ‫-שהיית ממשיך, לא היית קיים. ‫שלוש הזמנות היו לפני כן. ‫-כן.
אז אתה נסוגות, אתה יורד חזרה. רגע, מטפצף לי דם פה מה... נכנסתי לחדר החולים. אז אתה חוזר, מדמם, אתה נפצעת, ואתה חוזר לבסיס? לא, הייתי בחדר החולים כמה ימים. ראה אותי רופא, החליט, לא רוצה לגעת בזה, אני יודע, לא הלכתי לבית חולים, אלא לחדר החולים של הלחי. אז אני לא יודע אם הוא החליט שזה לא מזיק או שהוא לא לוקח את זה על עצמו, בכל אופן זה נשאר עד היום. כמה חתיכות יש שם? לא יודע. יש. אתה מרגיש את זה לפעמים? קודם כל, הסימן הזה פה. כן, אבל חוץ מזה, אני אומר, אתה מרגיש את זה בחילופי עונות או משהו? לא במיוחד. לא במיוחד. לא מפריע לי בינתיים. בסדר. אז אתה, אחרי כמה ימים, לאן אתה, מה אתה עושה, מה אתה הולך? טוב, בינתיים, כמובן, כל העסק הזה נגמר, מה שלקחנו, לקחנו. חזרנו לבסיס, ואז מופיע ינאי. ינאי... איזה ינאי? של הלחי, ש... הגיעו שלושה ג'יפים, הראשונים שפרצו את הדרך. שנסעו בדרך בורמה. מעניין למה לא הכנתי את השם שלו קודם. אני יודע שתוך כדי התרגשות, אבל אני זוכר את השמות. הגיעו שלושה ג'יפים שלהם. הגיעו שלושה, ואחד מהם היה של לחי. ומנקס. מנקס. זה זה שנוזכר בפרשת קסטנר. בדיוק, בדיוק. והגיע למחנה, ולמוחרת אני כבר... חזרתי איתו לתל אביב כדי להתחיל לנסוע בדרך בורמה. נתנו לכם, היה בסדר? היה סידור שמותר היה לכם כאנשי לחי? היה... כי היה צריכים אישורים מיוחדים? אחר כך מסתבר, לא, בהתחלה היו בעיות. מסתבר שפה הייתה תעשייה של דוב, שאם החבר'ה היה תופס, הסתובבו פה ג'יפים של האום, ככל על שפת הים. כל אחד של אנשי אום היה לו ג'יפ. אז זה היה שלל... לוקחים, צובעים, וזהו, ויש ג'יפ. אז כל פעם, אז נתנו גם ג'יפ להגנה, לפלמ"ח. אז נתן כרטיס הנסיעה לירושלים. אחר כך באמת הפסיקו, אחר כך הם לא נתנו לנו כבר. אז זה כבר היה... אז אתם העליתם, כמה ג'יפים העלית לירושלים? לא שאלינו, נסענו בשיירות, לא חשוב. השיירות, הצטרפת. השיירות הגיעו אחר כך לעשרה, 12 ג'יפים. כל פעם צמא, כל פעם אנחנו... כמה כבר אפשר להעביר בג'יפ? נסענו בדרך כלל... לפעמים שניים יסבו על הג'יפ, אתם מושבים. מה הובלתם בשיירות? בעיקר נזון ותחמושת. זה מה ש... אוקיי. אז אתם נסעתם? עברנו את זה כמובן דרך, בעיקר, זאת אומרת, לאנשי לחי. דאגתם. ובנסיעה הראשונה, זה כבר לא ראשונה, מפני שזה בהתחלה היה פחות ג'יפים, בשיירה של 18 ג'יפים, הגענו ל... לצומת שער הגיא, ואז פתאום תאורה בשמיים, מלטרום, הלגיון. היה קרב אז. זה לא היה, יכול להיות שזה היה בימת הקרבות, בכל אופן, הוא תאורה, העירו לנו על הג'יפים, והתחילו לראות לעברנו מרגמות או תותחים, אני יודע מה. ‫עצרנו את הג'יפים, קפצנו את העלה, ‫ואחר כך, במה אנחנו עושים? ‫זה פשוט שדה קטל. ‫חזרנו חזרה,
עברנו, ברגע שעברנו שם את הצומת, את הזה, גמרנו, הם כבר לא ראו אותנו יותר. נכון, נשארתם יושבים, כן. ונצאנו לירושלים. כמה פעמים עשית נסיעות כאלו? הרבה, אחת לכמה ימים, זאת אומרת, כל הזמן, הלוך ושוב, הלוך ושוב. כי בהמשך אפשר כבר היה לנסוע במסעיות, לא היו כבר צריכים ג'יפים, בהמשך. לא, אז זהו, פעם אחת גם עברתי מסעית. זה לא היה מסעית, הג'יפ נסע בכוחות עצמו מתל אביב לירושלים. כן, מסעית. המסעית היה צריך, קטע מסוים היה ש... הסרפנטינות, במקום התלול הזה. זאת אומרת, שם עמד טרקטור. טרקטור שסחב אותו. כן. ופעם אחת, אני יודע שגם נתנו לנו, פעם אחת העברתי מסעית, וחיכיתי לתור שלי די הרבה זמן, אבל בכל אופן מעניין שאני זוכר את הדרך עד מקום החנייה, שאני חיכיתי שיגררו אותי, אני זוכר שגררו אותי. הלאה, אני ממש לא זוכר איך הגעתי, איך נסעתי, לבד, לא זוכר. היה שם דרך עפר טובה, דרך כבושה טוב, שהגיע עד לכביש שבא מבית גוברין לשער הגיא. שוב, ככה נסעת. כן, אבל נמחק. נמחק, זה בסדר. ‫מפני שאחר כך אנחנו, גם הייתה הפוגה, כן. ‫אז דרך שער הגיא, כמובן... אז, ‫לפני ההפוגה אנחנו הגענו עד שער הגיא, ‫בשער הגיא נסענו, ‫אבל אחרי ההפוגה אי אפשר היה, ‫זה היה בשליטת האום, ש... ‫אז אנחנו עדיין בכל זאת ‫המשכנו להבריח. ‫אז נסענו דרך צובה, דרך הדרך הזו... ‫דרך צובה או דרך בית מחסיר? אולי עליתם דרך בית מחסיר, בית מאיר היום, מושב, המסרק. לא נסעתם דרך המסרק? אני חושב שכן. יכול להיות, אני רק יודע שעברנו את הכביש הזה של בית שמש, המשכנו הלאה. כן, זה היה המשך דרך בורמה, קטע שקוראים לו דרך הג'יפים, שהגיע עד לבית מחסיר ואחרי זה למסרק. בסדר. עכשיו, כמה אתה בהפוגה... מתי אתה מגיע לגדוד 89? אז זהו, פה כבר החלטתי, אני רוצה להיכנס לצבא. אמרתי את זה למאיר, מאיר יהושע זטלר. כן, הוא לא היה מבסוט יותר מדי, אבל לא עצר בעדי. אוקיי, ואז הגיע לירושלים, חשוב, סיני, קראנו לו סיני, היו לו עיניים כאלה, אבל טוב, סיני, איך שוכחים סיני. אתה תיזכר אחר כך. הוא הגיע עם רכב מפואר של הצירות או השגרירות הצ'כית. ואז קיבלתי תעודה של פקיד גבוה בצירות הצ'כית ומסנו את קריצת החפילות שהיו לי ונכנסנו לשערה הזו של ה... של בחסות האום. דרך לטרון. עכשיו, הגענו שם לשערה, היה שם קצין לגיון צעיר שהיה ממונה מטעם הלגיון. הוא הסתכל על התעודות, יפה, הראה לנו להגיע לראש הטור, היו כבר כמה מכוניות, לא יודע, לעמוד בראש שגריר, מה זה? VIP. ואחרינו, תכף הייתה מכונית עם כמה אנשים מכובדים ככה, אנחנו שני פרחחים צעירים, אמנם לבושים פחות או יותר, מה זה? הנהג שם לא הבין, הוא ראה שהוא מסמן לנו לעמוד בראש הטור, אז הוא נסע אחרינו שם גם כן לראש הטור. ואז זה מתנפל עליו, הכריח אותו לעצור את ברברס, לעמוד בסוף. אז
אז אתם נוסעים, נסעתם דרך חיפו? דרך לטרון, דרך הכביש הראשון. אבל לא נסעתם דרך רמלה ולוד, או שכן נסעתם דרך רמלה. אתם פניתם שמאלה למסמיע. הדרך הקצרה היא מלטרון דרך רמלה. כן. נסעתם דרך רמלה? אני חושב שאתם פניתם שמאלה לכיוון מסמיע. רגע, אז רמלה הייתה כבר... לא, רמלה עוד לא הייתה בידי. עוד לא הייתה כבר שם, נכון. כנראה, זה לא. אוקיי, אז אתה מגיע לתל אביב, עכשיו הפוגה, הפוגה, לאן אתה... אני מתייצב ל... אתה כבר שמעת לפני זה שמתגייסים לגדוד 89 ודוב הבלונדי מקים... כן, ידענו שוודאי, אבל בכל אופן... הגעתי לבסיס, הבסיס הקדת היה ב... קריית מאיר. לא, בתל אביב ב... על יד הקריה, על יד הקריה. כן, איך זה... קריית מאיר קוראים. קריית מאיר. קריית מאיר. ועומדים די הרבה צעירים, שאף פעם לא היו לו בצבא, לא בזה, ועומדים חיילים טריים, מישהו עובר, שואל פרטים. שאל אותי, מה, מי, אז אני אומר לו, הייתי בצבא הבריטי, הייתי בלחי, הייתי בצבא. הפנה אותי לאגף קצינים וסמלים, דרך לשם ביפו יש איזה, נתן לי תעודה, באתי לאגף קצינים וסמלים, ופה יש להם זמן, מלחמת שחרור, אבל יש זמן, נתן לי אישור, תבוא בעוד... אני יודע, 40 יום, 50, אני לא זוכר, נתן לי איזה תאריך מאוחר. אוקיי, אני בא הביתה, חבר שלי, שמוליק, מצפצף לי. בוא אלינו לגדוד. באתי אלינו לגדוד. מי זה שמוליק? שמוליק בורנשטיין, זכרונו לברכה, נפטר לפני פחות משנה. אז הוא קורא לך? זה שבעקבותיו הלכת לצבא הבריטי. אז הוא גם היה בגדוד 89 כבר. הוא כבר היה ב-89. אז אתה מצטרף, איפה ישבתם, חניתם באותו זמן, איפה ישב הגדוד? נו, על יד... לא, ב... סרפנד? לא, בבן שמן. בבן שמן ישבתם. אנחנו מדברים על תקופת ההפוגה. כן. לא בן שמן. בן שמן. בן שמן עוד הייתה מנותקת. אתה מדבר על אחרי המלחמה, כבר... לא, אנחנו בבן שמן. מבן שמן יצא הגדוד. רגע אחד. אבל לפני זה... רגע אחד. אני באתי, לא, אני באתי, זה היה אמנם בפוגרה, אבל אני באתי אחרי כיבוש לוד ברמוד. אם כך, אוקיי. זה משהו אחר. אם אתה הגעת בהפוגה השנייה כבר, אתה הגעת אחרי כיבוש לוד, ואז ישב הגדוד בבית שמן. אני התגייסתי ביולי. יולי. לוד נכבשה בסביבות ה-12 ביולי. אז אתה באת אחרי כיבוש לוד, אבל עדיין עוד לא בהפוגה השנייה, עוד היו קרבות קצת. כי עוד המשיך השלב השני של מבצע דני. אתה עוד הספקת להילחם כשהגעת לגדוד או באת ישר להפוגה? לא, אני חושב שבאתי ישר להפוגה. להפוגה, באת להפוגה, אוקיי. אז ישבתם בבן שמן, בדיוק. אחרי כיבוש לוד. רגע, לא, אני זוכר שלמוחרת שבאתי לגדוד, היה שם, עוד עלינו... לברפיליה? דניאל, ג'ימזו, באזור הזה. שהחבר נלחמו והשאירו שם כמה גופות, אנחנו באנו בארצת ואותם. באתם לפנות, אולי בשילטה, האזור שמה, שילטה, לא. כל השמות. אבל אוקיי. זה היה בית נבלה. מזרח לבית נבלה. אבל אתה כבר הגעת, כבר הייתה הפוגה. אני חושב שכן. כן. אוקיי, אז אתה הגעת אחרי ה-19 ליולי, הגעת.
בסדר, אז אתם מתארגנים. איפה אתם הייתם בבן שמן בזמן הזה? כן, היינו בבן שמן, ואני קיבלתי כיתה. אתה הגעת לפלוגה של דוב? לפלוגה של דוב. של דוב, וקיבלת כיתה, נהיית ממקף. ממקף. ואז נגמרת הפוגה, ואומר שעשרת ימי קרבות אחרי הפוגה, לא? בעשרת הימים, אתה הגעת אחרי עשרת הימים. אתה ירדת לקראת מבצע יואב. אתם בטח הלכתם לעיר הקלמנשיה. לא. לפני. לפני? בעשרת ימי הקרבות. אני... עשרת ימי הקרבות זה היה... עשרת ימי הקרבות זה היה כיבוש לוד. אתה לא השתתפת בזה, זה קרבות עשרת הימים. אתה הגעת אחרי זה. אני הגעתי לקרב ש... איזה קרב? שהיה בית אפה, בית אפה לא... בית אפה זה כבר היה... הקרב של בית אפה... אתה הגעת לקרב של בית אפה. כן, לא בית אפה, במקביל לבית אפה. קרטיה. קרטיה, בדיוק. אוקיי. אז אתה הגעת, אוקיי. אז אתה הספקת להשתתף בקרב הזה. כן. אז אתם מבן שמן, אחרי כיבוש לוד, אתם ירדתם לאזור קרטיה וחטה. בדיוק. להשתתף בניסיון לשים טריז על הכביש שהמצרים שלטו בו מעיראק סוידן לעיראק אל-מנשיה. בדיוק. אז אתה השתתפת בקרב הזה? כן, קבשנו את קרטיה. לפני זה, מה שאני מספר, זה טירה כולה דיר טריף. אתה היית שם? לא, הייתי עדיין אחרי הקרבות, שבאנו לאסוף את הגופות שנשארו בסדר. זה היה החלק הראשון של קרבות עשרת הימים, שאתה הגעת לחלק השני של קרבות עשרת הימים. אז אנחנו היינו נמצאים בעיצומם של קרבות עשרת הימים. אתה מגיע לגדוד כשהוא חונה בבן שמן, כן. אחרי שהוא גמר לכבוש את לוד ורמלה, ולפני שאתם יורדים דרומה כדי להשתתף בהתקפה על חטה וקרטיה. נכון. ספר קצת על הפעולה הזאת. אתה נהיית ממקף, למעשה מפקד על זחלם. נהיית מפקד זחלם. בדיוק. ואז מה קורה? ואז... זאת אומרת, לקראת הפעולה, אז המג"ד, משה דיין, מסביר, פלוגה הזו תלך פה, פלוגה הזו תלך שם. בקיצור, מגיעים למקום בערב, הוא אומר אחריי, הראשון זה הנמר הנוראי שהמסוריין, וכולם בסערה אחת נוסעים, וסנוודי, אני יודע, ויריות, פגועים, פצועים. ‫הוא קבשנו את המקום. ‫במקביל הייתה אז גם פעולה בבית אפה, ‫ובבית אפה היה מאיר פוני, ‫בן דוד של אשתי, חבר טוב מאוד שלי. ‫הוא היה בחיל הים, ‫התגייס לחיל הים, ‫אצלו הים היה חלום, ‫והם נלקחו לפעולה הזו בבית אפה, ו... לקח הרבה זמן עד שמצאו אותם. כן. בסדר, אז אתה גומרים את הפעולה בקרטיה, יש הפוגה. כן. מה קורה איתכם עכשיו בהפוגה השנייה? לקראת ההפוגה, בינתיים המג"ד עומד לעזוב לירושלים, אבל לפני זה הוא... הייתה באספת גדוד, הסביר לנו מה קרה עם כיבוש לוד, איך נכבשה לוד. אז הכוונה בעצם הייתה לכבוש את רמלה, לא את לוד. יש מבן שמן מזלג. כעת, הראשון היה הנמר הנוראי. ואחריו היה זחלם, ואחרי שני אלה היה הזחלם של דיין. הם נוסעים, כנראה שהוא לא הבין, והוא פונה במקום שמאל, הוא פונה ימינה, לכיוון לוד, אחריו נוסע השני.
ואז דיין מגביר מהירות, הוא רוצה לעבור אותם, להפנות אותם למקום אחריהם, אחריהם כל הגדוד, אין כבר מה לעשות, אז נפסו לראות ככה, ככה נפסה הזאת. לא, בסדר. זה היה התחקיר שלו מהפעולה שלו. כן, זה ישנה תמונה, די נפוצה, רואים אותו עם מקל, ושם מין לוח כזה, לוח צל גדוע כזה. כן, אבל נדמה לי שהתיאור של הפעולה הזו, התמונה הזאת אומרת שזה התדריך לפני כיבוש לוד. לפני כיבוש לוד. זה היה אז... זה היה, הוא הסביר לנו איך. איך, בסדר. איך נפסה לוד בלוד. מי החליף אותו? החליף אותו דוב צלזוס. ו... אז היו שלוש פלוגות בגדוד. לא, היו הרבה. יותר פלוגות? בוודאי. רגע, הייתה פלוגה של א' של? א' היה של, בעיקר של אנשי ה-PM. PM. ומתנדבים מחוץ לארץ. של עקיבא סבורסקי. ומתנדבים מחוץ לארץ. פלוגה ב'? פלוגה א' הייתה הפלוגה שלנו, סליחה. שלכם. פלוגה ב'? פלוגה ב' הייתה הפלוגה הזו של עקיבא סער. כן. פלוגה ג' ג' ודל, שתי פלוגות ג'יפים. כן, של החבר'ה מהעמק. של נהלל, מהעמק. כן, מהעמק. הייתה פלוגה מסייעת. עכשיו שלושה ג'יפים, לא זוכר. לא, שתי פלוגות ג'יפים, למיטב זיכרוני. אז הייתם שתי פלוגות זחלמים, שתי פלוגות ג'יפים ופלוגה מסייעת. כנראה, כן. אז אתם, מה, לאן אתם מגיעים אחרי... כשמתחילה הפוגה שלה. הפוגה, אז תכננו להביא מסוריין בכל פלוגה, שיהיה מסוריין כזה כמו הנמר הנוראי, אבל יותר. ודוב הציע לי להיות מפקד המסוריין. כן, דרך אגב, לפני כן. בהפוגה הזו נגמר גם החופש שלי, הרי אני פה הייתי בהתנדבו, הייתי צריך להתייצב. התייצבתי סוף, ובאו נציגים של חיל הנדסה, הייתי בצבא הבריטי בחיל הנדסה, זה ממש התחננו שאני אבוא אליהם, ושאני אלך לקורס צילים, כמובן. אמרתי לו, אני כבר מצאת את המקום שלי, אני בגדוד הזה. אז עם החבר'ה, אני יודע. כן. לאיפה היה הבסיס שלכם בזמן ההפוגה השנייה? הכל בבן שמן. חזרתם לבן שמן? כל הזמן הבסיס היה בבן שמן. הבסיס היה בבן שמן. אוקיי, ואתם נמצאים שם בהפוגה השנייה, ובשלב מסוים אתם יורדים לנגב. אתם יורדים להשתתף. לפעולות בנגב. לא, אתם הולכים להשתתף במבצע אסף. כן, בסדר. ולפני זה היה מבצע יואב. יואב היה באוקטובר. יואב היה באוקטובר. איפה אתה משתתף? איפה הגדוד שלכם היה במבצע יואב? רגע, מבצע יואב... זה כשגדוד של החטיבה שלכם, 82, לא הצליח בעיראק אל מנשיה. זו הפעולה שהוא נכשל בה. שהשאירו שם את האוצ'קסים וכו' וכו'. איפה אתם הייתם? איפה הגדוד שלכם היה במבצע יואב? אני לא זוכר בדיוק איך לקשר בין המבצעים לבין ה... מה, איזה פעולות היו במבצע הזה? בית גוברין, משטרת בית גוברין. זהו, אנחנו כבשנו משטרת בית גוברין. אוקיי, אז אתם כבשתם. ספר על כיבוש בית גוברין. ספר על כיבוש בית גוברין. אם אתה זוכר מאיפה יצאתם... כן, אני חושב, יצאנו מבין שמן, זה היה הבסיס. אבל זה היה שטח הבסיס. כשהיו הפוגות, כשהיה הבסיס, אז איש לא היה בבסיס. אבל השמועות פרחו ו... חזרתי. הגיעו, תמיד לפני פעולה, אתה רואה שם, היה מגרש, לפני בן שמן היה מגרש גדול כזה. היית מוצא שם אוטובוסים ומצאיות, תפסו רכב והגיעו לשם. אז יצאתם מבן שמן, דרך איפה נסעתם, לאן נסעתם כדי ללכת לכבוש את אזור בית גוברין, בית ג'וברין? אתה לא זוכר את הדרכים, זה לא... לא זוכר.
אתה היית בכוח שתקף, כבש את המשטרה, את הכפר, את מה? מה אתה? כן, היינו בכוח שכבש את המשטרה. זה היה, ותוך זה, כדי קרב התגבורת של הלגיון. מחברון. באו כמה מסוריינים והתחילו, התקיפו והיו לנו כמה עבידות. אבל אז, אני זוכר, תולר שלנו פגע בהם, הם נצרפו. היה אחר כך, ניגשתי לאחד המסוריינים לראות גופות, ריח, גופות, גופות קטנות מצומקות, ועבר המין היה זקוף. שרופות. כן, זה היה... לא, לא נעים לראות דברים כאלה. היו, היו לנו עשו כמה בידות. אבל מצד שני, אחרי זה, אנחנו המשכנו עוד, וחבר'ה שלנו הגיעו לפאתי חברון, סיירים שלנו. ניסו לעלות דרך תרקומיה, לכיוון מזרח, על איתן. שימות, אל תשאל אותי. בסדר. אז בכל אופן, העיר הייתה ריקה. חברון ממש הייתה ריקה מאדם, ו... הכוונה הייתה לכבוש את חברון, לקחת אותה, כבר לא לכבוש, פשוט להיכנס. ואז פתאום הגיע איזה אזרח למקום, אין, לא כובשים את חברון, לא לוקחים את חברון. אז חזרתם ונשארתם באזור, מה שהיום הקו הירוק. אחרי בית זוברין, אז לקחנו את... דוויימה, שם היה סיפור. מה היה בדוויימה? אתה היית בדוויימה? הייתי בדוויימה. מה קרה בדוויימה? שמעתי שבדוויימה מצאתם שם שלל שנלקח מקושי ציור. מהלמד ה', חולצות וזה. אבל בכל אופן, התושבים נסוגו. אנחנו מי בכל היום... זאת נתפס בדוויימה? מה? מי בכל זאת נשאר בדוויימה? נתפסו בדוויימה אנשים? לא, לא. כן. שם, מי שהיה שם נהרג, ומי ש... ובכל אופן, אנשים נסוגו, כן. הפלוגה שלנו הלכה מצד אחד. מצד שני, הלך... או עבדות או... ו... מהצד שאנחנו היינו, אז לא היו, פשוט נכנסנו לכפר. אבל שם הייתה הסיירה הזו של התושבים שברחו. והיה מם צעיר מאוד. מהגדוד שלכם? כן. מהפלוגה שלך? כן. הוא נתן הוראה לראות וקצרו שם. כמה קצרו לו את המעריך, לפי מה שאתה יודע? אני יודע, כמה עשרות. כמה עשרות. עכשיו, על איזה רקע הוא אמר לעשות את זה? בגלל שהוא ראה את השלל ש... אני לא יודע אם הוא ראה את השלל, או שהשלל ראו אחר כך, אבל בחוץ היה קרב. זה לא נעים המחר. לא נעים, לא. עשו משהו אחרי זה לאותו... לא, לא. לא אפילו שום דבר. אבל הנושא הזה היה ידוע שזה קרה. כן. היה ידוע. אני חושב שהוא עולה מפעם לפעם, ככה מזכירים אותו בכל מיני נסיבות כאלו. כן, בזמן. אתם לא הייתם גאים על מה שעשתה הפלוגה שלכם. לגמרי לא. במיוחד אני זוכר חבר שלי לצוהר, אחד שנעצר בפעולת הרכבת, בני פרחי כהן. הוא היה, התיידדנו מאוד, הוא היה בחור תימני, רזה, צדום, קטן, הוא היה החופר העיקרי שם של המנהרות. בכלא בירושלים. כן, ירושלים, אקו גם כן הוא חופר. והוא, ראיתי, מתובב ככה... מוטרד. מוטרד מאוד. זה היה... לקראת עוזל חפיר.
ואז יום אחד הוא קורא לי, בוא, אני רוצה לספר לך משהו. והוא סיפר לי את כל הסיפור, איך זה היה שם. הוא היה שם היום? הוא היה בינינו ש... במחלקה של... הוא אומר, זה רובץ עליו, הוא לא מסוגל... אחר כך הוא זה הולך אפילו, הוא נהרג. הוא נהרג? בני פרחי? הוא נהרג שם. פרחי כהן, בני זה היה כינוי שלו. תגיד לי, אותו מ"מ, שאני מבין שאתה לא רוצה לציין את השם שלו, אותו מ"מ, הוא נתן הוראה לחיילים או שהוא בעצמו ירה? לא, בנראה לפלוגה שלו, לכיתה שלו, למחלקה שלו. ואתה הכרת חבר'ה שהיו במחלקה שלו ושזה כן הציק להם והיו כאלה שזה לא הציק להם? לא דיברנו על זה הרבה. לא דיברנו. בכלל לא דיברנו על זה. רק בני, מתוך זה שהיינו... מתוך זה ש... היה קרוב אליי, אז הוא סיפר לי, זה היה ממש כאילו צוואה כזו שלו. כמה ימים אחרי זה, למוחרת אנחנו עלינו בדרך ליורק צבי דנדר, רודי אביאט, והוא הלך. האירוע הבא, אתם גמרתם בדוויימה, גמרתם בבית ג'וברין ובדוויימה שם. והיה עוד, רגע, עלינו על הר... על תל ספי? לא, תל ספי. על הר, עליתם שם על תל לחיש. תל לחיש. תל לחיש, כן. לקחנו את תל לחיש גם. תל לחיש. כן, זה היה סערה של... ומשם... שם חנינו איזה מראה של מינם פיטר, שמורים כזה, ושם התחילו לדבר על עיראק צוידן. ועם עיראק צוידן זה סיפור, לא, מה פתאום עיראק צוידן, אני מדבר על מסתרת... בית גוברין. לא. עיראק צוידן, זה בסדר. אחרי שגמרתם את בית ג'וברין, ודוויימה ותל לחיש, הלכתם לכבוש את... משטרת עיראק סוידן. משטרת עיראק סוידן. אני מחליף את זה ב... המפלצת. המפלצת. על הגבעה. ודוב היה אז חולה, קודם היה בדיקורס והיה חולה. הוא לא היה בפלוגה, היה מלא מקום. מי מילא את מקומו? מי היה סגנו של דוב? סגנו היה... אני יודע מי, אבל אני לא זוכר את השם. לא שאני לא זוכר, אני זוכר את השם, אבל בוא נעשה לו. אוקיי. ואז... בולגרי, נו. בוא נעשה לו למה. טוב. אתם מתחילים לתכנן את כיבוש המשטרה. מתחילים, קודם הטילו את זה על גדוד 82. ואחר כך... אז החליטו שזה גדוד 89. ולפני זה כל פעם ידעו שצריך להיות קרב, צריכה לצאת פלוגה אחת, אז אנחנו נלחמנו בינינו, פלוגה ב' ופלוגה. מי יוצא לקרב הזה, מי הולך? פה כל אחד תפס מרחק, זה לא... כבר היו שבע ניסיונות וזה... כן, זה מפלצת. ואז... אז קודם, בסוף הוחלט, כן, גדוד 89 יוצא, והמצב האור היה ככה די בשפל. החליטו לבדר אותנו קצת, היה שם מין אמפיתי אטרון כזה, כאילו. איפה זה שם? איפה זה שם? באיזה מקום זה שם? בסביבות תל אחיש, אני חושב, שם. בסביבה הזו אנחנו היינו. כפרים היו שם. ניסינו לגור בכפרים, אבל היו המון פרושים, היינו צריכים לצאת החוצה. בכל אופן, הביאו לנו, לבדר אותנו קצת, אני יודע, לקחת חיזוק. אז הגיעו כמה שחקנים של הבימה, שחקנים כבדים כאלה, ויחד איתם הגיע מנשקי והרב. טוב, קודם נתנו שם איזה קטע מהצגה, בסדר.
ואחר כך מנסקי בערב התחיל לנגן ולשיר. האמין יום יבוא, ואחר כך הוא קנח בשיר בערבות הנגב. ואנחנו פה בערבות הנגב, איש מגן נפל. לפני זה, כל פעם מישהו היה מסתלק שם, פה עם השיר הזה, ראית שלאט לאט חבר'ה מתנדפים. וזה היה... ואז אתם יוצאים, ואז פתאום ועצמו, דוב חזר, דוב הגיע. ואני אומר, זה כמו הציט ממש להבות. זהו, אנחנו, זה הוטל עלינו כבר, ואנחנו מתים לעשות את הפעולה הזאת. אז אתם מתארגנים, אתם הייתם הפלוגה המובילה שנועדה לבצע את הפעולה הזאת. כן, זה לא רק הפלוגה המובילה, זה מה זה הפלוגה. הפלוגה. חוץ מאיתנו, בסך הכל היו שלוש כיתות. שלוש כיתות? שלוש כיתות שהשתתפו בכיבוש. בכיבוש. אבל לפני זה היה כוח של חבלנים. היה כוח של, כן, זה היה גם כן של יורם, זה היה מצייד. והיו גם טנקים, שירו כמובן, ובסוף... בכיוון ישיר. ובסוף, כמה שהם ירו, אני יודע, הצליחו להוריד את הדגל. שלוש הכיתות, אז היה, הכיתה הראשונה הייתה של חוליגן, חוליאנסקי, דוד חוליאנסקי. הכיתה השנייה הייתה של דתי. לא זוכר, אני ידעתי רק על החוליגן. זה שכתב, כתב ספרים על הלכי, זה כתב על, על הפלוגה ועל על הגדוד. בונו של עולם, אלא ואלה. אברהם, תכף אני אזכר. כן, אברהם. אוקיי. והכיתה השלישית. הכיתה השלישית, אני הייתי בכיתה השלישית. אנחנו קיבלנו כולנו ציוט. אברהם ורד. בראבו. קיבלנו ציוט משקפיים מיוחדים, שאנחנו... זאת אומרת, נוסף לכל שהגיעו לעיניים, מפני שאנחנו השתמשנו בפצצות, זה היה סודי כאילו, אני לא יודע למה. איזה פצצות? גז מדמיע. משהו, גז מדמיע, פשוט כדי ש... ו... אנחנו דרך אגב ראיינו את זה שהכין את הפצצות הללו של המרגמות. היה לכם גם כדורי גז מדמיע וגם היו פצצות מרגמה, גז מדמיע. אז את זה שהכין את הפצצות, אנחנו ראיינו כבר. וזהו, ואנחנו צריכים להיכנס, אז כדי ש... והכל הלך לפי התכנון. כעת יצחק שדה בתירוש שלו מספר שפתאום המצרים יוצאים, כאילו לפני שהגענו, זה לא נכון. הייתה הפרצה, הכיתה הראשונה הגיעה, נכנסה דרך הפרצה פנימה. הכיתה השנייה הגיעה, נכנסה דרך הפרצה פנימה. אני חושב שהשנייה כבר נכנסה מאלו שיצאו החוצה. הכיתה השנייה הגיעה, נכנסה דרך הפרצה פנימה. כן. אנחנו, זאת אומרת, היה רבע של כמה דקות בין אחד לשני, דקה או שתיים. אנחנו בדרך עלינו על מוקש נעל. מוקש נעל. הזחלם. זחלם. לא נפצעתם, כי... לא נפצענו, הזחלם פרס את השרשרת. הנהג היה זמקה. הוא היה... הוא היה ממכה, אבל הוא רצה לפעולה, אז הוא... אני רואה, תוך כדי נסיעה, פתאום הוא רואה, הזחלם נעצר, והוא תופס את הסטנד שלו ורץ. הוא כבר ידע שנעצרתם, שנתקלתם. אז הבנתי, אז... וכולנו קפצנו, התחלנו לרוץ. הגענו ל... פרצה. זאת אומרת, הגענו הרבה יותר מאוחר מה שצריך להגיע. הגענו שם לחצר, אף אחד לא היה עוד. זמקה הגיע, הראשון, הוא הגיע
עד לפתח, עד לפרצה הזו. לפרצה. אני בא, אני רואה את זה מכל ליד הפרצה, ואני רואה יוצא איזה חייל נוצרי, וזה עמקה יורה בו. ואני מנסה לצוק לו, תפסיק, מה אתה עושה? טוב, התחילו לצאת, והוא יותר לא ירה. מסתבר שהראשון היה חיוור פנים, וראה את המבט של זמקה, שהמשפחה שלו נצפתה בשואה, אז הוא בגרמנית אומר לו, שפין, אני לא גרמני, אני הונגרי, אני יודע מה, אני שם. אז הוא ירה בו, ואז התחילו לצאת, ואני מנסה להגיד. רגע, אז המצרי, זה היה מצרי? זה לא היה מצרי, זה היה מתנדב, הוא היה בנהם, הוא היה מתנדב אירופאי. אצל המצרים, אצל המצרים, ודאי. מתנדב מאירופה, משהו מאירופה. כן, גם אני כנראה בכל זאת. הוא אמר, אני לא גרמני, אבל... אבל הוא... הוא ראה את העיניים שלו, אז הוא הבין. העיקר... התחילו לצאת, ואני מחפש מישהו להגיד לו שיעמוד, שיארגן אותם, אף אחד מהכיתה איננו, לא היה אף אחד. נעמדתי אני, לא הייתה לי ברירה, נעמדתי, כיוונתי אותם לשבת שם על האבן הזו, והם יוצאים, כל הזמן יוצאים ומצטרפים, ואחר כך יוצא שמן המפקד שלהם, בראש רואה את כמה. ולאן נלמד כיתה שלך? רצו פנימה לדרך הפיצה? כנראה, לא ראיתי אף אחד. לא ראית אף אחד. לא ראיתי, אנחנו הרי, אם היינו מגיעים ככיתה, זה בסדר, אבל ככה. אז אתה בא, מתחילים לצאת אליך, אין לי ברירה, אני לא יכול הרי לעזוב, הם התפזרו, אני יודע מה, אז הייתי מוכרח לעמוד עם הנשק מולם. ואז פתאום אני רואה איזה הבזק בצד, אני מסתכל. בן אורטנדורג מצלם אותי, אז היות והסתכלתי, אז כבר היה, אז כבר הפסיק לצלם. אז ישנה תמונה בספר של יצחק שדה, פני הלוחמים. אז אתה מופיע שם? אז אני, פני הלוחמים. יש לך פה את הספר? כן. אתה תראה לנו אחר כך את התמונה שלך. אז מתחילים לצאת, ומהר מאוד מתחילים החבר'ה להגיע. מצד שני, זה היה תיאטרון, זה היה ממש... על כל הגבעות מסביב יושבו חבר'ה, היה הצגה... הצגה הכי טובה בעיר. הצגה הכי טובה בעיר, וכולם... ואני כבר, אגב, בצילום הזה, אני לא לבד, כבר עומדים פה, אני לבוס במדים עם הזה, עם הקרב, ופה עומדים חבר'ה מהגדוד, מפלוגה ב' וזה... אז זו הייתה הצלחה גדולה. הייתה הצלחה גדולה, למעשה לכם לא היו שום נפגעים בפעולה הזו. נכון. וסוף סוף המפלצת נכבשה. ואז באו גבעתי ולקחו לכם את התהילה. לא רק את התהילה. אנחנו... איזה חודש זה היה בעצם? זה היה קצת חורף, אה? סוף נובמבר או משהו כן, כזה. כן, נובמבר, נובמבר או תחילת דצמבר. תחילת דצמבר. וחורף. והבית שלנו איננו, שם בשדה, אני יודע, עם כל החבילות, עם הכל. אז קודם, שמחה, היינו שמחים, נעים, אבל לאט לאט, עם שרוולים קצרים, והבגדים היו שם, היה התחיל להיות לנו קר, ואיפה לאן נלך? הכניסו אותנו שם איזשהו לאיזה, בקושי נתנו לנו משהו לאכול, וזה, שכחו כאילו מאיתנו. בכל אופן, למחרת התארגנו, תקנו לנו בינתיים את הזחלם, הגענו לזחלם. הזחלם עמד בדרך לזה. אז ככה, יופי, בואו נעלה, ניכנס קצת למצודה. אנחנו מגיעים לזה, לא נותנים להיכנס, השער נעול. בשער עומד כנראה האבא של המפקד... מפקד חזית הדרום היום. אבא, מפקד זה? מפקד פיקוד דרום? יואב. גלנט? יואב גלנט. מאיפה הכרת אותו? לא הכרתי אותו, אבל הוא סיפר שאבא שלו כבש את... אז הוא סיפר. את... סמידן. אוקיי. אז אתם
אז אפילו להיכנס לא נתנו לה לראות, מה? כלום. אז סיימתם את הפעולה הזו, אבל די מהר קוראים לכם לרדת לדרום, לבצע הסף. כן, עדיין הסתובבנו קצת בדרום. כן, אבל נסעתם... היה אז בין ההפוגה, זה היה ההפוגה, והמצרים בהפוגה קפצו... כן. התחילו להתגנב מרצועת עזה. אז אנחנו היינו... ואז עשינו צפיף ולקחנו את ה... אז בוא נקרא לזה, מבצע אסף קוראים למבצע הזה. מבצע אסף, זה היה, נו, ים התלפרה, חבר'ה תנאים. היה לכם שם קרב בעצם, או שזה היה הסתערות? בפעם הראשונה זה היה, אנחנו עברנו מקום למקום, ויריות, צלקנו אותם, הם הסתלקו. הם הסתלקו, לא היה שם איזה קרב. לא היה קרב, ואחר כך פשוט הושיבו, בכל המקומות האלה הושיבו חיר שלנו. כן. מאלכסנדרון, אם אני לא טועה. אולי, יכול להיות, אבל לא אתכם, אתם ממשיכים. לא, אנחנו כובשים והולכים הלאה, אנחנו לא יושבים. אתם ממשיכים. העיקר... עשינו את הסיבוב, ירדנו, ואז מציגים אותנו שהמצרים תוקפים, צוף תוקפים, רוצים גדוד מצרי. ואז אנחנו חוזרים, ופה היה צוף, מפקד הגדוד היה דוב צזיס, סגנו היה ישקה. ובין ישקה לבין דוב, לא צזיס, אלא יעקב גרנק, היה עוד מדמי המחשרת, היו קצת ככה... כן, ישקה ודוב לא היו חברים? היו קצת איזה חיכובים של פיקוד, משהו כזה, לא היה. אז הוא רוצה מאחור, הולך לתת פקודות, ובסוף דוב מעמיד אותו למקום, הוא אומר... הוא פה פיקט כמעט על הגדוד, היה איתנו פלוגה ג'יפים, נדמה לי, ואז עשינו סיבוב. ו... זה היה בתל גמא, מה שאתה מספר עכשיו. תל גמא. תל גמא. ואז הגענו מאחור, פרסו עניין של אסי דוריצית בדרך, ראינו שם, החבר'ה ראו דמויות, חיילים, יראו, הסתבר אחר כך זה חיילים שלנו. דרך אגב, בכל... זה באמצע... הפסקתי משהו. אחרי כיבוש... עיראק סוידן, לפני חנות, היינו אמורים לקבל משוריין. ואני הייתי אמור להיות מפקד המשוריין הזה. לקראת זה הלכתי לקורס קשר. שבשבילה, אני יודע, בתוך משוריין, קשרים. וזה תפס אותי ככה, מצא חן בעיניי. ואז ביקשתי מדוב, אני רוצה לעבור לקשר, אני רוצה להיות בקשר. כן, אוקיי, הוא הסכים, הוא אמר, רק לקראת הפעולות האלה, אז בוא תהיה נהג שלי. אני אהיה... אנחנו ניסע בג'יפ, והיה לו ג'יפ, ואנחנו ניסע בג'יפ בקרבות, ותהיה אתה נהג שלי. אמרו, יופי, אוקיי, בג'יפ, נהג. בסדר. ואחרי הקרבות, סבור. אז לקראת הקרבות הוא הלך להצגה בתל אביב, קשר את הג'יפ עם שרשרת קפידה, ואין ג'יפ. ויוצא ואין ג'יפ. אין ג'יפ, אז יש זחלם. והזחלם היה עם נקב ברדיאטור. כל פעם חסרו מים. אמרתי, דוב צריך, אין כבר, זהו, קרבות, אין מה לעשות. אמרתי, דוב, באמצע הקרב אני צריך למלא מים. זה מה שהיה באמת, בין הקרבות האלה צריך כל פעם למלא. למלא מים. אז פה, בקרבות האלה, שתיארתי קודם עם הזה, אז אני הייתי נהג.
הנהג של הזחלם של דוב. של דוב, כן. היית הנהג שלו. והתחלנו... עשינו את הסיבוב, חזרנו חזרה, והגענו לאורפו של, של גדוד מצרי מסתער. שהוא ממש כבר מסתער, ופתאום אנחנו מופיעים ברגע הראשון עם לוין, חשבו שזה כוח שלהם שעוזר להם. ואז היו להם 100 הרוגים לפחות. הוא שמע את הגדוד הזה. ואצלנו היה פצוע אחד ברגל מכידון, נפצע קצת בזה. הקרב הזה שאתה מדבר עליו זה היה ליד תל גמא? ליד תל גמא? אתה אומר שזה תל גמא, כנראה. לא, אז אתה לא זוכר איפה. אני שם בסביבה הזאת. זה היה בסביבה הזאת. בסביבה הזאת של גמא, של פרה, לא זוכר בדיוק. אני רק זוכר בקרב הזה חייל סודני, ש... עלה עליו, אנחנו הסתערנו עם הזחלמים, אנחנו גם עם הזחלמים גם, הזחלם עלה עליו, הוא נפל לאמצע, נתן לזחלם לעבור, וכשהזחלם עבר הוא קם וירה, זה היה... אומץ. כן, הסודנים היו אומצים יותר מה... וזהו, אחרי זה, אני לא זוכר, פה רצינו, פה נדמה לי נתן דוב את ההוראה לא לקחת שלל, מפני שהיו שמועות כאילו מעבירים שלל למחתרת, ללכי, חבר'ה לא לוקחים שום שלל, משאירים את הכל בצד, שלל לנשק. זה היה דצמבר. הדצמבר האחרון של דוב. אתם ירדתם למבצע חורב. כן. יצאתם מבאר שבע? לא, היינו בסביבות חלוצה. חלוצה. נסעתם בדרך החולית הזאת, החולית. ואדי אביאת. ואדי אביאת, הגעתם לוואדי אביאת. ומה קורה אז כשאתם מגיעים כבר לביר מלאגה? זאת אומרת, הגעתם לכביש? שהולך כן. מכיוון רפיח לאוג'ה. פה שוב, דוב היה חולה. הוא הגיע חולה ל... ו... מצב רוח לא טוב. לא טוב. דצמבר, אני לא יודע אם הוא זכר את זה, אבל לא היה לו מצב רוח. אבל כרגע גם לא היה צריכים לעשות כלום, אנחנו חיכינו שגדוד... 82 לרבוש את אוג'ה אל חפיר, ואנחנו צריכים להמשיך בכלל הלאה לסיני. לסיני, לאום כתף, לכיוון אום כתף. בדיוק. אז תוך כדי שאנחנו ממתיתים, פתאום דוב צדית קורא לדוב. אחר כך עברה שמועה, מה הוא אמר, ערבים, הייתה לנו שמועה כזו, ערבים ברוכים, ‫כנסו, תפסו שבועים, ‫בלי תוכנית, בלי מה... ‫ופה הוא כבר חזר אל עצמו. ‫זה הייתה, הוא תמיד לפני פעולה, ‫הוא היה ככה נעמד בראש ‫ונושא כמה דברים, ככה לעודד. ‫כאן הוא הוסיף פעם ראשונה. אם אני פול, אז ישנו... הסגן שלי. עוד אתה נכנס לטלר. הרגע זכרתי את שמו. בסדר, אוקיי. אם אני פול, הסגן שלי לוקח את מקומי. וזהו, יוצאים... מה הייתה התוכנית? פשוט מסתערים. לא הייתה תוכנית. לא הייתה, פשוט מסתערים עם הזחלמים. תכנסו. אתם הייתם באיזה זחלם? אתה נהגת באיזה זחלם הראשון? לא, היה... לפני זה הייתה מחלקה, מחלקה של שמיר, של... שצמן. כן. שמיר. צבי... צבי שמיר, כן. צבי שטרקמן. שצמן.
הם נכנסו והם המציחו יוסר ותפסו שם שבוי, קצין מצרי שם אותו על הזכתם מלפנים כדי שלא... ואנחנו קצת התעכבנו, דוב עצר שם מישהו שאל, אני יודע מה, המשכנו לנסוע. אתם הייתם בזכתם ואז... הרביעי כאילו, המחלקה הייתה... המחלקה הזו... עברה כן, ראשונה. כן, עברה, שלושה. אני רק לא זוכר, זאת אומרת, אנחנו לא ראינו אותם כשהמשכנו, הם נכנסו ואנחנו התעכבנו. ושוב, אז אנחנו נסענו, אז שוב, אז אני הייתי ראשון. כאן יש לי ויכוח עם אברהם ורד, באמת. אני זוכר שאני פניתי שמאלה. והוא הוכיח לי שפניתי ימינה. ועד היום התמונה אצלי שאני פניתי שמאלה. פנית שמאלה. בחופן שטרנגל שפנית שמאלה, זה היה בכביש שמגיע מכיוון רפיח, כבר הייתם על הכביש שבא מכיוון רפיח, ומגיע קרוב לטל של, של, של אוג'ה. כן. כשאתה מגיע לטל הזה, אתה כאילו, הוא טוען שאתה, שפנית שמאלה. ככה הוא, היה... הוא טוען שפניתי ימינה. ימינה. ואתה טוען שפנית שמאלה. כן. זאת אומרת, אתה כאילו עיקפת את התל. התל היה משמאלכם כשבאתם מצפון. ככה אני זוכר את זה. אוקיי. ואז איפה הייתה המקום שנפגעתם? בכל אופן, והוא גם שאל אותי למה פניתי, ואני... לא יודע, אני פניתי, אני לא זוכר שדוב נתן לי את הפקודה. כן, אז מה? אני לא זוכר. מה היה? אז מה היה? תספר. בכל אופן, פניתי לתוך ה... לכביש הזה צר יותר, זה היה פתח לפניו, הפתח היה פתוח, נכנסתי ואחרי הפלוגה כולה. זה הכביש שעולה ככה כלפי הטל. נכנסנו פנימה ונכנסנו לתוך אש תופת של, של כל מיני רעיון, אבל גם פייטים. פייטים עפו שם, בזחלם שלנו היה, היה יורם, מפקד המצייד, איש הקשר, צבי פרזנט, אחיה של אריאלה, היה צלם עיתונות שהתלווה אלינו, ששמע, רצה לראות, הוא לא צלם אף תמונה אחת. לא זוכר מי עוד היה, וכו', היו כמה לוחמים. עכשיו, האש הייתה כזו צפופה, יורם הצביע, הנה, קיבל כדור. יורם. הרים אצבע ככה, הנה, קיבל כדור באצבע. בכל אופן, דוב אמר לעצור וירד מהזחלם. אני, הכביש היה כזה בעלייה, אני כל פעם עזבתי את הקלאץ', ירדתי קצת, עליתי, כדי לא לעמוד. ירדתי, ועליתי, והוא הסתכל למצבי, ואחר כך הלך חזרה על הזחלם, בתנוחה שלו, הוא רצה לתת פקודה לאחד הממ"מ, ואז הוא פתאום חרחר. מתקפל לתוך המושב שלו, ודם נוזל, כדור. הוא היה בכיסא לידך? כן, בכיסא לידי, הכיסא שלי היה נמוך, ראיתי רק בחרך, ומחרחר, וזהו. הוא היה אז עם הראש בחוץ, או שהוא היה... הוא עמד זקוף. הוא עמד זקוף. על המושב הוא עמד ורצה לתת הוראה לתוך האש הזו. וגמרנו, אין דוב בצריך הזה. ואז צבי פריזנט הקשר, קורא לסמך. למה אני לא זוכר את שמו? נמשיך. אנחנו נשלים את זה.
ו... כן, יצא בערך מגיע, באמת שהוא אמר, דוב נפצע, משהו כזה, העיקר הוא מגיע, ופה אנחנו קוראים האש, כל הזמן אנחנו, זחלן אחד נשרף, חבר'ה קופצים ממנו בוערים, ועולים על הזחלן שלי, אבל לא... נורא, כביש צר, צריך לעזור. בכל אופן הגיע הזחלן, התחיל לכוון אותנו להסתובב חזרה. שוב הייתי, הסתובבתי, שוב הייתי רצון. וכל פעם מעמיסים פצועים, הרוגים, ריח של דם ואדם מעיק, וזה מלווה אותי עד היום. ואנחנו כולם נסתובב, חוץ מהזחלן שנשאר, אנחנו יוצאים, מתחילים לצאת. בכניסה היה מין עמדת בוטקי, לא בוטקי, אלא משני הצדדים, כאילו מין שער כזה. בדיוק שם, אני לא ידעתי אחר כך, הסתבר, פגעו פיאטים בזחלם שלי. אצלנו היה לנו ככה, החבילות שלנו היו בזחלן, אנחנו, זה היה הבית שלנו, החבילות של הבגדים, זה הכל היה בזחלן, אבל בקרבות קשרנו את החבילות החוצה, כדי שאפשר יהיה לפעול. והחבילות האלה שימשו כמגן... נגד הפיאט. פשוט נדליקו חבילות, חבר'ה חציצו אותם עם זה, ואפו, אם אני לא הייתי יוצא, הייתי הראשון, אז כולם היו נשארים תקועים שם. בקיצור, הצלחנו לצאת, והגענו לפתחה של ואדי אביאת, בינתיים הגיעה תגבורת מרפיח למצרית. פה שוב, אחד מה... נהגים שלנו איבד זרוע, היו כמה... בוואדי אביאת עצמו מטוסים מצרים תקפו שם הסדנה, גם שם נהרג משהו, אבל חבר'ה, בכל אופן, התגבורת הזו הושמדה, ונכנסנו לפתחה, וזהו. מי בסוף כבש את המתחם? למוחרת יצאה פלוגה ב', אני לא זוכר עם מי עוד, וכבשה את המתחם. כי המקום, אני יודע שאחרי הקרב הזה הם פינו, היה להם הרבה יותר קל לפלוגה ב' להיכנס פנימה. כבר היה יותר קל. אני מתאר לעצמי. כמה הרוגים היו לכם בפלוגה בקרב הזה? נהרגו... די הרבה הרוגים, אני לא זוכר, 8, 10, זה היה מכה קשה. מכה קשה היה יותר מעשרה. קודם כל, מ"מ, המ"מ שלנו, מחלקה ראשונה, ו... וכיתת הרוזבוזים קראנו להם, נערים צעירים, בני 17, 18, שנשרפו, וחלק מתו מיד, חלק מתו למוחרת. בני, פרחי כהן, היו... באיזה זחלם היה בני? בני, באיזה זחלם הוא היה? לא בזחלם. לא בזחלם שלי. אני אומר, יש פה זחלם של הצעירים. ואני זוכר את השורה הזו של האלונקות, ואת לאה, אתה יודע מי זה לאה? אשתו של דוב. יהודית הכינוי שלה, אשתו של דוב. שעוד בבוקר היא הצטבעה שם, חברים מספרים, היא הייתה יפה מאוד, שמה עוד.
שמה עודם, אמרה האלמנה עליזה, בדרך לנגב. כן, זה היה אקורד הסיום של למעשה של מלחמת העצמאות בשבילך. לא. אתם עוד המשכתם אחרי זה? בערב זה היה נר ראשון של חנוכה. בערב אנחנו שרנו מעוז צור. אני לא זוכר, פה הצלם רצה לצלם, ואז מישהו מהחבר'ה הדתיים נסע עליו, צעק עליו, למה? אחר כך עוד השתמשנו, היה פתחת רפיח, היה קרב, ואנחנו נתנו לנו, השתתפנו בקרב הזה. אגב, אני זוכר שאחרי הקרב, שהשמענו את הגדוד המצרי, חבר'ה צהלו וצמחו כמובן בזה. ואז דוב אמר, חבר'ה, בסדר, אבל ההוכחה איך אמר את זה, לגבורה שלנו, תהיה אם אנחנו נתגבר אחרי מפלה. לא יכולנו להוכיח את זה, מפני שאחר כך, אמנם השתתפנו בעוד קרבות מיד אחרי זה, אבל אחר כך כל הגדוד פורק. אבל אתם עוד המשכתם ביום המחרת, עוד נכנסתם פנימה. יום או יומיים אחרי זה. המשכתם פנימה לכיוון אום כתף או ביר... לא. לא נכנסתם פנימה. בינתיים בכלל נפסקו הקרבות, אני חושב ש... לא, עוד היה עוד נפצע עובדה אחר כך, אבל זה לא היה הקרבות בעצם. זה היה פשוט להגיע לאילת. אבל היה בפתחת רפיח, היה... היה באזור משלוטי, משלט 86. כן, שעבר מיד ליד, אז השתתפנו שם ב... כן, אתם עזרתם לפ... עוד היו לנו עבדות גם שם. כן, אתה היית... מי... איזה תפקיד היה לך אחרי ש... המ"פ שלך נהרג, אתה נשארת כמפקד זחלם? כנהג זחלם? לא, לא חזרתי לקשר. חזרת לקשר. כן, הייתי לפני זה בקשר, ואחר כך עברנו אחר כך לגדוד 9, ושם אני יודע, סמל רכב, מניתי לסמל רכב. ומתי אתה משתחרר מצה"ל ועובר למערך המילואים? אז זו הבעיה, היות והיו לי שני סרטים ורצו לתת לי שלושה, ויתרתי, אבל השני סרטים הספיקו להשאיר אותי. היה שחרורים ואני נשארתי. אז נשלחתי לקורס סמלי תחבורה והתחילו עם... תרגילי צדר, אמרתי, חבר'ה, זה לא בשבילי, תעזבו אותי, מבצר על התפקיד. עברתי, היית ולא שוחררתי, עברתי, ביקשתי העברה, עברתי לשל רשות הראשית שהייתה ביפו, כבר הייתי בינתיים נשוי. לא, אני התחתנתי, עדיין הייתי בגדוד 9. ועדיין הייתי בתפקיד של סמל קשר, סמל תחבורה, אז קיבלתי ג'יפ לכבוד הנישואין, ועם הג'יפ הזה נתנו לי שבוע חופש עם הג'יפ. באיזה שנה התחתנת? 49. 49. אז אתה קיבלת ג'יפ לירח דבש? כן, לשבוע דבש. ומתי השתחררת מהצבא? אז זהו, שהם... לא שחררו אותי, ריבונו של עולם. מספיק, הייתי בצבא הברית, הייתי... כן, אז מה זה מספיק? אתה בשלב מסוים, אתה הולך הביתה. לא זוכר מתי שהייתי אצל. בכל אופן, בינתיים ביקשתי לעבור, ואני נשוי, יש לי דירה ביפו, לעבור לשל רשות הראשית שהייתה ביפו. והעבירו אותה לשל רשות הראשית. וכאן... כבר לא היה בשבילי כל המשחק הזה. היה לי מספר
שלא חפף של, לא מספר של לחי, אלא 72, באגף קטינים וסמלים. לא קישרו אותי עם לחי, אבל חשפתי להימנע מזה, אבל כל כך רציתי להשתחרר, שאפילו חודשיים שלושה, באתי ועודתי, רבותיי, אני הייתי בלחי, והייתי את זה, ואני רוצה להשתחרר. ואיפה אתה משרת במילואים? אז במילואים הייתי קודם בצור, פעם קראו לי לסלישות, אבל היה תרגיל, זה היה אז בהתחלה, תמרונים, כן. בתמרון הראשון, הייתי בגדוד 9 קראו לי. אז כלום, אני מחכה לסיסמה שלי, קיבלנו סיסמה, אני מחכה לסיסמה ואני לא שומע אותה. פה אני כבר אזרח, עובד, אני חוזר מעבודה, אני אוכל ארוחת ערב, שני ממצדיקים מופיעים, מה יש? אתה צריך להתיוצא ולא התייצבת, מה זה לא התייצבת? אין סיסמה. נתנו לי לגמור לאכול, הכניסו אותי לבית סוהר. יוספתי. אז איפה עבדת? מה עשית כשהשתחררת? מה התחלת לעשות? עבודה. בהתחלה, כן. בהתחלה עבדתי, הגיע בן דוד שלי מארגנטינה, בעקבות אחיו. האח הזה נער צעיר שבא, אז הוא התגייס פה לחיל הספר. אז זה היה חיל הספר. זה היה לפני זה חיל הספר. כן, זה עדיין היה חיל הספר ב-49. לא, לא. אולי משמר הגבול, משמר הגבול. והוא הגיע ועשינו מין שותפות בית המלאכה של אבי, נגריה. הוא היה מומחה לפלסטיק, אני יודע, קנינו איזשהו טנדר פורט 29, ועשינו ארנקים לפלסטיק, ונסענו איתו ומכרנו, עד חדרה הגענו, עד זה, מכרנו קצת, הרבה פרנסה לא היה מזה, אבל בכל אופן. בינתיים האח הצעיר נהרג במשמר הגבול, מהשידודותית גם, שבאנו. בן דודך, בן דוד שלך. בן דוד, בן דוד מארגנטינה. ‫האחיו פה, אז כבר העסק התפרק, ‫הוא עזב את הארץ. ‫נשארתי עם הטנדר הזה. ‫היה לי שכן נכה צהל ביפו, ‫שהכרתי אותו מבית הצוהר, ‫הוא היה איש עצב, ‫והוא פתח מחלבה. ‫לקח את זה מומחה. ‫אז שוב, גבינות, שוב, הסתובבתי בארץ, מכרתי גבינות. אחר כך, אני לא זוכר למה העסק הזה נגמר, נשארתי עם הטנדר, אז הייתי פנוי להובלה. ואחרי זה? ואז התחלתי לעבוד בתנובה. לא בתנובה עצמה, אלא בארגון מחלקי חלב תנובה. כנהג, וזו הייתה עבודת פרך. ‫שלא נדע. ‫קמים בשלוש בבוקר? ‫לא קמו בשלוש בבוקר, ב-11 בלילה. ‫ב-11 בלילה. ‫כנהג, המחלבה הייתה ‫עד בחוד פלורנטין, תל אביב, ‫פלורנטין עלייה. ‫מול הבית שהגרנו בו ‫כשבאנו ארצה. ‫זה היה במרתף. ‫הבית הזה כבר איננו כבר מזמן, ‫בעצם, אז היה... ‫בית של קומה אחת או שתיים, ‫אבל המרתף... ‫המשאית הייתה יורדת במרתף למטה, ‫בכביש כזה למטה. ‫שם העלינו קדים, ‫כדי חלב
על מרצה כזו. אני כזה חלב, 30 ליטר חלב, והקד עצמו שקל בתוך 50. גלגלנו את זה שישה קדים על מריצה כזו, ודחפנו למעלה אל הרמפה, ומהרמפה צריכים להעלות את זה למעלה על האוטו. ביום הראשון אמרתי, זהו, גמרתי, זה לא בשבילי, אבל... המשך. איך שהוא המשך. כמה שנים עבדת בזה? אני חושב ששם במקום כשנה, ואז עברנו למחלבה החדשה, ופה כבר היה קצת יותר קל. ואחר כך, במקום חלב, התחלתי, הארגון הזה לקח על עצמו גם חלוקת תוצרת חלב, וזה ביפו. ואני חילקתי את תוצרת חלב. ואז יום אחד פתאום הפסיקו את הכל. הם היו שקו בחובות, ארגון מחלקי חלב תנובה, שקה בחובות לתנובה עצמה. תנובה החרימה את ה... היו לנו שם שלושה, ארבעה מסעיות, החרימה את המסעיות, החרימה את הכל. ונתנה לנו אפשרות להמשיך לעבוד כשכירים שלה. אז עבדתי קודם כמוביל חלב לחלבנים, כשכיר של תנובה, ואחר כך תוצרת חלב. גבינות. גבינות. יופי. וככה חיית, ואתה בעצם עבדת כל השנים בתנובה. כן. אמנם. יופי. זהו, אנחנו כבר גמרנו את הקלטת, זהו. טוב, התמונה שצילם אותי בשעת הקרב על עיראק סוידן היא התמונה הזו. בסדר.